שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט על סוגי ליטוש שפכטל אמריקאי ואנחנו מתחילים. שיטה ראשונה זה ליטוש באמצעות מלטשת ידנית פשוטה. כאן מתחבר נייר לטש למלטשת, פה סוגרים וככה באמצעות תנועות סיבוביות אפשר לבצע שיוף של שפכטל אמריקאי. יתרון של מלטשת כזאת זה מחיר. היא עולה סביבות 20-30 שקל, ניתן למצוא בכל חנות, היא גם זמינה ומחיר זה היתרון שלה. יתרון נוסף זה שהיא לא עושה רעש. אנחנו עובדים, אין רעש, שכנים לא סובלים מרעש, אנחנו יכולים לעבוד אחרי שעה 6, אנחנו יכולים לעבוד בשקט בלי להפריע לאף אחד. אז זה יתרון נוסף. אז שתי יתרונות, זה מחיר, יתרון נוסף זה שהיא לא עושה רעש, ויתרון נוסף גם שהיא זמינה, אפשר למצוא את זה בכל מקום, וזה אחלה פתרון למתחילים בשביל להתחיל, לנסות, לשפץ, וגם אם לא תצליחו, לפחות אתם תשקיעו כסף קטן ואתם לא תפסידו. חיסרון של המלטשת כזאת זה אבק. כאשר אנחנו מלטשים, יש אבק, אבק נופל על הרצפה כאשר אנחנו מלטשים קירות, וזה פחות קריטי. אבל כאשר אנחנו מלטשים תקרות, האבק נופל מהתקרה, נופל עלינו, פוגע לנו בעיניים, פוגע לנו בדרכי נשימה. כמובן אנחנו צריכים משקפיים, הגנה על דרכי נשימה, ואנחנו לא מצליחים לראות טוב בגלל שהאבק גם דרך משקפי הגנה זה נכנס לעיניים, מתחילים לסבול מהאבק, לא מצליחים לראות טוב מה אנחנו עושים, כל 5 דקות צריך ללכת לשטוף עיניים בשביל לראות, ובעצם זה החיסרון, שיש אבק שהוא גם מפריע לנו בעבודה, והאבק הזה בנוסף הוא גם מזהם לנו את כל הסביבה. אמרתי, בליטוש קירות זה פחות קריטי כי האבק נופל למטה, אבל בליטוש של התקרות זה כבר ממש קריטי כי זה אבק מתחיל להתפזר בכל מקום. זה מבחינת המלטשת הזאת. שיטה שנייה זה ליטוש שפכטל אמריקאי באמצעות מלטשת מירקה אנדי קיט. אני עשיתי סרטון מפורט על המלטשת הזאת, אם אתם רוצים אני משאיר לינק בתיאור מתחת לוידאו לסרט מפורט על המלטשת הזאת. אז מבחינת המלטשת יש לה רשת ליטוש מיוחדת בכל מיני גדלים גם, זה P180. כאן רשת הזאת היא אווירה, כאן יש חורים במלטשת, וכאשר אנחנו מלטשים ככה עם רשת ליטוש אווירה, שואב אבק דרך הרשת, דרך החורים במלטשת, דרך הצינור הזה, שואב את כל האבק. למלטשת יש צינור 4 מטר עם קונוס כזה אוניברסלי שמתחבר לכל שואב אבק, ואני כבר עבדתי איתה, ליטשתי איתה, באמת שואב אבק, שואב את כל האבק במהלך הליטוש. אנחנו יכולים ללטש בלי אבק. אפילו ליטשתי תקרה, לא שמתי שום הגנה, ליטשתי ולא סבלתי, לא היה אבק באוויר, הצלחתי לנשום כמו שצריך, הצלחתי לראות כמו שצריך, גם דירה הייתה נקייה, לא לכלכתי שם, והצלחתי ללטש ולהגיע לתוצאה טובה. זה פתרון שאני הכי אוהב, כי גם מבחינת המחיר היא עולה סביבות 300 שקל, שזה פחות או יותר מחיר סביר, גם מבחינת האיכות היא איכותית, וגם אפשר לבצע עבודות ולהגיע לתוצאה טובה. אז מבחינת היתרון זה שאפשר להגיע לתוצאות טובות בלי אבק, מחיר סביר, ומבחינת החסרונות עדיין קשה למצוא אותה בשוק ישראלי, יש רק יבואן אחד שמוכר אותה, זה טל ממון. קישור ליצירת קשר עם טל ממון אני משאיר בתיאור מתחת לוידאו.
וחיסרון נוסף זה שצריך לחבר אותה לשואב אבק. שואב אבק מייצר רעש, ואנחנו כבר לא יכולים לעבוד אחרי שעה 6. צריכים לקחת בחשבון שהעבודות כאלה אנחנו צריכים לבצע בשעות קונבנציונליות, כן? בשביל לא להפריע לשכנים, כי שואב אבק מייצר רעש, וצריך לקחת את זה בחשבון. אז טוב חבר'ה, אנחנו ממשיכים. שיטה שלישית זה ליטוש באמצעות מלטשת חשמלית, מלטשת אורביטלית. כאן יש ראש של 225 מילימטר עם נייר לטש. אפשר גם כמובן לרכוש נייר לטש בכל מיני מספרים, נניח כאן זה P320 שזה נייר די עדין. עכשיו, מבחינת היתרונות, יתרון לשיטה כזאת זה כמובן זה קצב ביצוע. אפשר לבצע שיוף בקצב מהיר, זה יותר קל מאשר לעבוד עם הידיים, וזה בעצם קצב ביצוע. אפשר לגמור קיר ב-10 דקות, ברבע שעה. עכשיו, דבר נוסף מבחינת היתרונות זה שאין אבק. גם כאן יש חורים לפינוי אבק, יש כאן צינור שעובר דרך הגוף של המכונה, וכאן יש, בקצה יש גם צינור שיוצא מהמכונה ומתחבר לשואב אבק. אנחנו מחברים את זה לשואב אבק תעשייתי, לפעמים גם מחברים לשואב אבק תעשייתי דרך ציקלון, בשביל לשמור על השואב אבק, שציקלון ייקח את האבק. ובעצם יתרון שאפשר לבצע גם שיוף בלי אבק בכלל. פשוט משאיפים בקצב מהיר, מורידים ממש הרבה חומר ועדיין אין לנו אבק. אז שתי יתרונות, זה קצב ביצוע, ויתרון נוסף זה שיוף בלי אבק. מבחינת החסרונות, אז מבחינת החסרונות זה קודם כל רעש כפול. המנוע של מכונה מייצר רעש, וגם מנוע של שואב אבק מייצר רעש, אז יש לנו רעש כפול, ובעבודה כזאת אני כבר ממליץ לקחת אוזניות, כי ממש אם לא שמים אוזניות, אחרי 5 דקות של העבודה אתם כבר מתחילים להרגיש שיש לכם רעש באוזניים, וזה גם יכול אפילו לגרום לכאבי ראש. אז חיסרון זה רעש כפול, גם רעש של המכונה, גם רעש של השואב אבק. עוד חיסרון נוסף, זה שקשה להגיע לתוצאה טובה. אפשר ללטש הרבה, להוריד שכבות עבות של חומר, ולהוריד פגמים, ולהוריד כל מיני בליטות. אפשר, אבל עדיין מבחינת ההחלקה קשה להגיע לתוצאה טובה. לפחות עם מכונות זולות, זה מכונה זולה, זה מכונה של 800 שקל, קשה להגיע איתה לתוצאה טובה. עדיין אני ממליץ ללטש, אני אפילו בעצמי מעדיף ללטש עם זה מאשר עם זה, כי עם זה קשה להגיע לתוצאה טובה. אם אני מלטש עם זה, אחר כך עדיין אני עובר עם זה ועושה תיקונים. עכשיו, כנראה זה בגלל שזה מכונה זולה. אפשר למצוא מכונות יותר יקרות, ששם כבר ביצוע יהיה יותר טוב, תוצאה יהיה יותר טובה. כמו נניח פסטון פלנקס. אבל פסטון פלנקס עולה סביבות 9,000 שקל, ורק אנשים כאשר מתעסקים נטו בשפכטל, נטו כל היום בשפכטל, הם קונים את הציוד הזה. ומישהו שרוצה לעשות קיר בעצמו, או שמישהו שמתעסק בשיפוצים פה ושם, הוא לא קונה ציוד יקר כזה. אז למכונות יקרות יש את היתרון גם של התוצאה הטובה, אבל למכונות זולות אין יתרון כזה. המכונה הזאת לא עושה תוצאה טובה, קשה להגיע לתוצאה טובה. אני פשוט משתמש בה בשביל לנקות קירות לפני צביעה. במקום לנקות קירות עם נייר לטש לפני צביעה, פשוט מנקה את הקירות לפני צביעה עם מכונה, וזה חוסך לי זמן. כמובן גם קירות, כמובן אפשר גם תקראות.
הראש של המכונה הוא ראש זז, ראש דינמי כזה, אפשר לבצע קירות, כן? ואפשר לבצע גם תקראות. פחות נוח תקראות, אבל אפשרי. כאן בנוסף יש למכונה מעריך. אפשר להוציא פה את הצינור, לחבר מעריך וממש ללטש ככה עד התקרה, עד סוף הקיר, בלי סולם, פשוט לעמוד על הרצפה וללטש. ככה מתחבר מעריך. אז נסכם, מבחינת היתרונות, קצב ביצוע מהיר, אפשר לשאף מהר. יתרון נוסף, שיוף בלי אבק. חסרונות זה, קשה להגיע לתוצאה טובה מבחינת ההחלקה. וגם רעש של שואב אבק וגם רעש של המכונה. כמה טיפים לליטוש, אז קודם כל להשתמש בתאורה צדדית, לקחת תאורה חזקה ולהדליק תאורה מהצד, ככה יש לנו יותר אפשרות לראות כל מיני פגמים שעל השפכטל, ואנחנו ככה יכולים לטפל בהם בהקדם באמצעות תאורה חזקה. ובנוסף גם אפשר לקחת סרגל אלומיניום, להצמיד, לעשות ככה כמה פסים, ואיפה שסרגל אלומיניום משאיר שחור, אנחנו יודעים ששם צריך ללטש, כי יש שם בליטה, אשכרה בליטה. אז מניחים סרגל, יש נניח כאן שפשוף, מניחים סרגל אלומיניום עוד פעם, ואיפה שסרגל משאיר לנו שחור, אנחנו יודעים ששם צריך לבצע ליטוש, כי יש תגובה כימית בין אלומיניום לשפכטל, ואיפה שסרגל אלומיניום משאיר שחור, אנחנו יודעים שאשכרה יש שם בליטה, צריך ללטש, להוריד אותה.
אז באמת אתם רואים שמבחינת העבודה אפשר לעבוד ואין אבק, אין לי משקפיים, אין לי הגנה על דרכי נשימה, אני עובד חופשי, אין אבק, אפילו תראו אין לי כפפות, אפשר לעבוד נקי, וגם אפשר להתרגל למכונה הזאת ולהגיע לתוצאות סבירות. התוצאה עכשיו היא לא רעה. התוצאה היא בסדר גמור, פשוט צריך קצת להתרגל למכונה הזאת. מה אני ממליץ בשביל לעבוד איתה עם שפכטל אמריקאי? קודם כל אני ממליץ לקחת נייר לטש עדין, זה פי 320, כי נייר לטש גס הוא פשוט אוכל את השפכטל בשנייה. אז לקחת נייר לטש עדין כמו פי 320 ולעבוד בטורים נמוכים. יש כאן טורים, מקסימום מינימום, אז לעבוד, לפחות להתחיל במינימום, לראות איך החומר מגיב ולפי זה להחליט אם לעלות טורים או לא לעלות טורים, אבל עכשיו ליטשתי בטורים נמוכים ודווקא הצלחתי ללטש ואפילו בהפתעה להגיע לתוצאה בסדר גמור, תוצאה לא רעה בכלל. שיטה רביעית זה ליטוש שפכטל אמריקאי באמצעות מכונה יוקרתית. בשיטה קודמת דיברנו על מכונה שהיא זולה, זה מכונה יוקרתית. מכונה כזאת עולה סביבות 2,700 שקל, סט הכי פשוט של מכונה כזאת 2,700 שקל. עכשיו, יתרון של המכונה כזאת, קודם כל זה חברת מירקה ודגם סרס. אמרתי שסט הכי פשוט יכול לעלות סביבות 2,700 שקל. יכול להיות שיותר יקר, תלוי איפה אתם קונים, אבל ככה, מבחינת היתרונות, יתרון זה באמת שאפשר לבצע ליטוש מכני בלי להתאמץ, מכונה תעבוד, ואפשר להגיע לתוצאות טובות. באמת אנחנו נקבל משטח הכי חלק, זה יתרון. יתרון נוסף זה שגם כאן אפשר לחבר שואב אבק, פה מתחבר שואב אבק, ואנחנו מלטשים בלי אבק. סביבה נקייה, רואים הכל כמו שצריך, לא מזהמים את הסביבה באבק, וזה יתרון נוסף. כאן יש רשת ליטוש, כמו במלטשת קודמת, גם זאת יש של חברת מירקה. יש פה רשת ליטוש אברנט, גם פה יש רשת ליטוש אברנט, שזה רשת אווירה, היא מתחברת למכונה. כאן במכונה יש חורים, שדרך הרשת, דרך החורים, שואב אבק לוקח את כל האבק, וככה אנחנו עובדים נקי. עכשיו, זה מכונה שבאמת אפשר להגיע לתוצאות טובות. אפילו משתמשים במכונות האלה, משתמשים בפחחות של רכב. בפחחות של רכב באמת צריך להגיע לתוצאות מושלמות, שם משתמשים בציוד כזה. שתי יתרונות, זה איכות הביצוע, עבודה בלי אבק, כי מתחבר שואב אבק, ומבחינת החסרונות, אני יכול להגיד רק חיסרון אחד, יכול להיות שזה מחיר. לא כל אחד יכול להרשות לעצמו ללכת ולשלם 3,000 שקל בשביל לקנות ציוד כזה. אבל אם מישהו מתעסק בזה יום-יום, בליטוש של שפכטל אמריקאי, כמובן אני ממליץ באמת לקנות ציוד טוב, ככה שתוכלו לעבוד, להגיע לתוצאות טובות ולעבוד בנוח, בלי אבק וכולי. מבחינת ההפעלה, יש פה כפתור הפעלה, ככה סקירה קצרה, כאן יש טורים שאפשר לשלוט בהם. וזהו, אנחנו נחבר שואב אבק ונעשה ליטוש קטן. המכונה היא אורביטלית, כפי שאתם יכולים לראות, יש פה סיבוב. המכונה היא מסתובבת, אבל בנוסף היא גם אקסנטרית, היא משולבת, היא אקסנטרית סלש אורביטלית. יש גם סיבוב ויש גם רטט.
תמיד שואלים אותי בתגובות, מיכאל, האם אפשר ללטש שפכטל אמריקאי עם מכונה רגילה שמיועדת לליטוש של עץ? מכונה שמיועדת לליטוש של עץ, היא מיועדת לליטוש של עץ בלבד, והיא גסה מדי בשביל ליטוש של שפכטל. עם מכונה כזאת, חד משמעית, עם מכונה כזאת, חד משמעית, אי אפשר ללטש שפכטל. אני כאן עשיתי רק נגיעה אחת קצרה, וזה כבר השאיר לי סיבוב. זה משאיר סיבובים על הקיר. אי אפשר. עם מכונה אורביטלית אי אפשר לעשות את זה. זה מכונה שמיועדת לליטוש של עץ. ואם מישהו רוצה לקנות מכונה כזאת בשביל ללטש שפכטל, הוא יעשה טעות. אוקיי? עכשיו, מבחינת המכונה שמיועדת לליטוש של עץ, אבל היא אקסנטרית. חברים, אז ככה, גם במלטשת אקסנטרית שמיועדת לליטוש של עץ, אני לא ממליץ להשתמש לשיוף של שפכטל אמריקאי. כי זה משאיר פסים קטנים. זה משאיר פה פסים קטנים וזה עושה יותר נזק מאשר תועלת. אם היו שואלים אותי מה אתה מעדיף לשיוף שפכטל אמריקאי, זה או נניח זה, אז הייתי בוחר בזה, חד משמעית. כי פה המכונה הזאת היא גסה, היא מיועדת לשיוף של עץ ולא לשיוף של שפכטל. אז ככה, מבחינת השואב אבק, אני משתמש בשואב אבק של חברת קיורשר WD3, זה דגם הכי זול, אפשר לקנות אותו סביבות 350-400 שקל. עכשיו, לשואב אבק אני קניתי שק רב פעמי, כי לחברה הזאת יש שק לאבק חד פעמי. הם משתמשים בשקים מנייר שהם חד פעמיים, וכל שק עולה 15 שקל, זה 150 שקל לחבילה של 10 שקים נדמה לי, יכול להיות שאני טועה. אז קודם כל אני קניתי שק רב פעמי באתר עלי אקספרס, זה שק מבד, הוא לא מנייר, הוא מבד איכותי. וכאן שק הזה אפשר לסגור אותו, אפשר לפתוח, אז כל פעם פשוט פותחים את השק, זורקים כל האבק ועוד פעם סוגרים אותו. ובעצם בצורה כזאת אפשר לחסוך כסף על השקיות, במקום כל פעם לקנות שקים מנייר, כי לחברה הזאת יש להם פרינציפ שפשוט קונים שקים חד פעמיים, שק מתמלא וזורקים אותו לפח, שמים שק חדש. אז קודם כל אפשר לקנות שק רב פעמי באתר עלי אקספרס לאבק. עכשיו, בנוסף אפשר להרכיב ציקלון, יש לי גם ציקלון. הציקלון מטרה שלו לסנן את האבק, הוא לוקח רוב האבק, הרוב האבק פשוט נכנס לציקלון, במקום ששואב אבק יתלכלך ואנחנו נצטרך לנקות אותו כל פעם, אנחנו פשוט מנקים את הציקלון, פותחים את החבית, זורקים הכל החוצה וזהו. ציקלון נועד בשביל לסנן את האבק, בעיקר זה חשוב בשיפוצים, כי בשיפוצים יש המון אבק. בליטוש של שפכטל, בחיתוך של קירות, בעבודה עם בטון יש המון אבק. אז כאן אני קניתי ציקלון, את הפלסטיק השחור הזה עצמו בצורת קונוס אני קניתי באתר עלי אקספרס גם. וחבית הזאת קניתי בבית אלעזרי, ברחוב תמר 120, יש שם אתר של מחזור, קניתי את החבית הזאת מתחתית ב-50 שקל. יש כאן איפשהו מדביקה, הנה יש כאן מדביקה, מחזור קל בבית אלעזרי, וכאן זה נפתח,
ופה פשוט עשיתי חור בתוך המכסה, הכנסתי את הקונוס וסגרתי עם 4 ברגים. את 4 ברגים האלה שלחו בסט ביחד עם קונוס, וכאן עשיתי אחר כך מריחה קטנה עם סופר 7 בשביל לחזק את זה, ובעצם זה עובד מצוין. זה עובד מצוין, אני מרוצה על הציקלון הזה. עכשיו, ופה מיציאה מהציקלון, זה כבר מתחבר למלטשת, לגוף של המלטשת. הצינור של המלטשת פשוט חיברתי ישירות לצינור של השואב אבק וסגרתי את זה עם מסקינג. תשימו לב שציקלון זה לא חובה, ציקלון זה יתרון. אתם פשוט יכולים לקחת, נניח מלטשת של מירקה, כן? אתם לוקחים מלטשת של מירקה ומחברים אותה ישירות לשואב אבק, מחבר אוניברסלי. זהו, חיברתם את זה ישירות לשואב אבק, וזהו, לא חובה ציקלון, פשוט ציקלון זה יתרון, זה הזבל מצטבר בציקלון במקום להצטבר בשואב אבק. זה היתרון של הציקלון. אבל תדעו שזה לא חובה, אפשר לקחת לעבודה קטנה, לחבר ישירות לשואב אבק. אם אתם צריכים לעשות עבודות גדולות, אז עדיף לעשות את זה עם ציקלון. חברים, הסרטון הזה נגמר על שיטות לשיוף שפכטל אמריקאי. אם אהבתם את הסרט, תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, המלצות, טיפים משלכם, תרשמו את זה בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אשתדל לעשות עוד סרטונים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.